ברוך שם אנחנו מלכה מלכה מוקש ברוך לברך את כל בעל הברכה השלטית של הפצת המעיינות, תזכו לאריכות ימים, שנים טובות, נעימות וסבה שמחות, נחת מכל הצליחה לציין, ברכה וישוע בכל התחומים, למעלה מטעם הדעת, למעלה מהמשועה והמצופה, וכן יהיה רצון ונאמר אמן. השיעור היומי תפ"ד, עבודתו של יהודי לברר את קליפת נוגה, ולכן אומר אבינו עטרת את ראשון הדגול רבי יורם מיכאל זכותו יגן עלינו. מצווה מלשון צוותא, צוותא וחיבור, להורות של ידי שיהודי מקיים מצווה הוא נעשה מחובר לקדושה. המצוות שאדם מקיים קושרות מחברות אותו להשם יתברך ושומרות אותו, שומרות עליו שלעולם לא ייפרד מהשם. משל למה הדבר דומה? משאית גדולה שסוחבת אחריה כמות גדולה מאוד של סחורה. אם חלילה הסחורה לא תהיה קשורה היטב היטב, אלוהי ליפול במשאית באמצע הנסיעה, לגרום לנזקים חס ושלום, אפילו בר מינן להרוג בני אדם. מלבד עצם ההפסד הכספי העצום שלבעל הסחורה, גם עלול להיות נזקים גדולים חס ושלום. וכך גם ברוחניות. אם אין לאדם מספיק מצוות, אין לו מה שיקשור אותו היטב להשם יתברך, ממנו בכל פעם יכול ליפול כל מיני מאמורות, כל מיני יצרים רעים, כל מיני ניסיונות, כל מיני כישלונות, כל מיני גלישות אסורות. אך מי שמרבה לקיים מצוות, הרי הוא קשור היטב למעלה, ומי שקשור למעלה אינו נופל למטה. לכן אסור לקבל את התורה רק לחצאין חלילה. להגיד די לי בכך שאני מסורתי, גם חסידתי, אני גם מתקדם לאט לאט, גם עושה קידוש ועושה פלטה, זה ניחומים של אבל. אתה ניחומי שטות. אסור לפסוח על שתי הסעיפים. ברגע שמגלים את האמת של התורה, צריך לקפוץ על כל הקופה ללא פשרות, בימה. ודבר זה נחשב למסירות נפש לכבוד הקדוש ברוך הוא. חכמנו זה לקפידו, אפילו לא לקשור את הנעל כמו שגוי קושר אותה. כמו שאמרו גמרא סנהדרין ע"ד, מהי מצווה קלה שצריך למסור על נפש בשעת השמד? אמר רב בר רבי יצחק, אמר רב, אפילו שאומר גוי לשינוי ירקת דמסנה, אם הוא אומר שעות הסוך של הנעל שלו במקרה שיודעים משנים את צורת קשירת הנעליים שלהם כדי להיבדל מהגויים, גוי אומר ליהודי שקשור את הסוך כמו הגויים, צריך למסור נפש הזה. המאירי בסנהדרין ע"ד פירש ירקת דמסנה אפילו שינוי חוק שלנו, לעשות כחוק שלהם, שאנו רגילים לדביק המנעל ברגל על ידי רצועות, והם על ידי החוטין, או שהם נוהגים ברצועות אדומות ואנו בשחורות. אפילו בשינוי כזה קל, צריך למסור נפש. כמו חומר במצוות ממש. על כל פנים, מדבר בעל התניא כאן לומדים שעבודתו של יהודי בעולם הזה לברר את קליפת נוגה. כלומר, להפריד את חלק הרע שבקליפה, לסלק אותו, להשאיר אך ורק את החלק הטוב שבה. כי מיום שחטא האדם הראשון ואכל מעץ הדעת, התערבב חלק הרע בכל דבר ודבר בבריאה. ואפילו בלימוד תורה מוצאים שיש לימוד שבא מצד הרע. כמו שאדם לומד, מצד אינטרסים, פניות, להתייהר, להתגדל, לתפוס מעמד, לתפוס שם, להיות קצת יותר בעל קשורים, לתפוס מקום. זה חמור מאוד. להוציא דברי אלוקים בחיים על שטות של המחשבה שלו, של איזה אינטרסים של שטות. דברים שאפשר בכוחם לחיות מתים, לנצל אותם משיקה, יש שטויות ואינטרסים. משל למה הדבר דומה? אחד יש לו יעלום שווה 20 מיליון דולר בתוך הכיס. אבל עכשיו בדיוק צריך איזה, הוא עכשיו צריך לקנות משהו קטן בסופר, בשביל פיתה פלאפל ואיזה לחם חלב, הוא יפתח את היעלום של 20 מיליון דולר. איזה משוגע זה, מה זה? זה לא משוגע, זה מטורף, זה לא... עדיף תיקח 10 שקל מהקופה, תלווה ממישהו, ומחר תחזיר את זה, מה? לא, לא, לא עושים כזה שטות. דברי אלוקים חיים, דברי תורה, אין מחיר להם, אין כס לגודלם. להכניס בהם שטות, להכניס בהם פניות, אינטרסים. זה מעליב מאוד, זה גם עלבון השכינה. לכן כדי להשיג רווחים שונים מהלימוד. לכן במקום שהתורה שלהם תעשה סם חיים, היא הופכת להיות סם המוות. מה הסימן של סם המוות? אז תראו בגמרא, גמרא יום עין ב', אמר רבי שלמה לוי, מה דכתיב? זאת התורה של סם משה. המילה סם, סם, שם, סם, שם, מלשון סם, זכה אדם, אז נעשית לו סם חיים. התורה, שאם הוא לומד לשמה ומקיים אותה בשמחה, אז התורה הופכת להיות סם חיים ותועיל לו. חצי שם לא זכה,
לא לשמע, לא כל מה שהוא עושה באמת להתגאות, לתפוס מעמד, נעשית לו שם מיטה. איפה אתם תוכלו להבדיל, בין אם התורה היא שם חיים או שם המוות, נפקא מינה, אם איפה תוכלו להידבק. אם אתה רואה שם חיים, אתה תידבק. אם אתה מזה סממן ששם המוות, אתה תברח. אתם רוצים לשמוע סוד? נגיד לכם או לא נגיד לכם? איך תדעו להבדיל בין אם התורה שאתם מגיעים למקום זה שם חיים או שם המוות? אם תראו מקום שמעתיק, שם המוות. אם מקום שלא מעתיק אף אחד, אבל נלך בדרך שקיבלו מאבותינו, לכו אחריו. מי שמעתיק, הוא לא מכיר את עצמו. מי שלא מכיר את עצמו, הוא לא מכיר שום דבר. גם הוא לא יציב, לא במוח, לא בלב, לא ברגשות, לא בכלום. אל תסמוך עליו בכלום. אף פעם אל תלכו, אחרי נדמה לי ואחרי העתקות. כך קיבלתי. מי שיש לו דרך, הוא הולך ישר על הסרגל, הוא לא פוזל אף פעם מימינה ושמאלה. מתחילים להעתיק, זה מסוכן מאוד. כי אם אתה מעתיק את א', מחר אתה עתיק את ב', מחר את סמך. זה מאוד מסוכן. לא מעתיקים אף אחד. בן תורה לא צריך ללכות בעתקות. לא צריכים להיות שם. מקום שבן תורה זה נקי, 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 נקי. עבודתנו בעולם היא להסיר מכל דבר בבריאה את חלק הרע המעורב בו, להשאיר רק את חלק הטוב שבו. למשל, כשיהודי מברך ברכה ראשונה, לפני שהוא אוכל מאכל כלשהו, בזה הוא מברר מהמאכל את הצד הרע שבו, שמקליפת נוגה, משאיר רק את החלק הטוב. ולכן אשרי אדם שפשוט הוא זהיר, שמה שהוא עושה מצוות, רק לשם שמיים. סיכום האור הגנוז, א', מצווה מלשון צוותא וחיבור, פני שהיא מחברת וקושרת את האדם לקדוש ברוך הוא. הקשר הזה הוא מה שמונע מאדם נפילות במשך החיים. לכן כדי שהקשר יהיה חזק ולא יתרופף, צריך לקיים הרבה מצוות. שכר מצווה מצווה, מצווה בעצמה הופכת להיות מנוע טוב להיטיב בעוד מצוות רבות, בעוד צינור שפע. בספרי קבלה מבואה, כבר זיכרנו את זה בעבר, שכל מצווה צינור שפע או ברכה, ושאדם זהיר בזה, זוכה למעלות רבות. בעת כאשר יהודי יודע ומכיר את אמיתות התורה והריב ובוטה, מאותו רגע אינו להפסיק ללומדה ולשמור מצוותיה עד מסירות נפש של ממש על כל מצווה ומצווה. עבודתו של האדם בעולם הזה להפריד ולברר בין הרע לבין הטוב שבכל דבר. זאת הידי עשיית המצוות כגון, כאשר אדם לומד תורה לשמה, הוא מברר, מעלה את כל הפעמים שהוא למד שלא לשמה, כאשר אדם מברך על דבר, מפריד מן הרע לבין הטוב שבו, הוא מתקן אותו. יפה, זכינו עכשיו ללמוד פרק חשוב, לכן אף פעם אל תהיו בין המעתיקים. מי שרוצה להצליח, לא מעתיק אף אחד. לוקח הרבה זמן לבחור דרך, אם לא בטוח שאדם הולך בכיוון הנכון, אחרי שבחרת בדרך, לך שמח ובטוח. רק תיזהר שלא יכנס לשום פניות, אלא כל מעשיך יהיו לשם שמיים, ואז שאדם זוכים לך מכל מעשיו לשם שמיים, הקדוש ברוך הוא שמח בו מאוד. נזכה ונחיה, ונראה שטובה וברכה, ברוך אתה לעולם, אמן ואמן.